שוב, בוקר טוב לכם. היום במשכן אנחנו רוצים ככה להתעסק במה שקורה היום בוועדות הכנסת, במליאה, בהצעות החוק. אך תחילה, בואו נראה קצת מה צפו לנו היום בכנסת, בוועדות הכנסת. בשעה 9, ועדת הכלכלה, חלת חוק מוסר תשלומים לספקים במערכת הבריאות. באותה שעה תתכנס גם ועדת הפנים והגנת הסביבה על הצעת צו בתי הסוהר. ובשעה 9, ועדת החוקה, חוק ומשפט, תקנות מיוחדות, הגבלת פעילות במקומות עבודה. בואו נמשיך. כן, עוד בשעה 9, ועדה לביקורת המדינה, פתיחת מחלקות ויחידות בבתי החולים הכלליים. בשעה 9, ועדה מיוחדת למיגור הפשיעה בחברה הערבית, המאבק בפשיעה המאורגנת, עבירות כלכליות ושוק אפור. ובשעה 9:30, ועדת החינוך, התרבות והספורט, הערכות לפתיחת שנת הלימודים האקדמית תשפ"א. בעניין הזה אנחנו רוצים לצרף אלינו כאן בכנסת את שלומי יחיאב, יושב ראש התאחדות הסטודנטים הארצית. שלום לך, בוקר טוב שלומי. בוקר אור יובל. טוב, אז קודם כל אני רוצה לשאול לך באמת מה קורה עם פתיחת שנת הלימודים האקדמית. ראינו שיש הרבה מאוד חריקות בדרך לפתיחת שנת הלימודים הזאת, להבדיל אגב משנת הלימודים הרגילה. בוא תספר לנו איפה זה עומד. כן, אז בעצם מה שעשינו בכל החודש האחרון בקיץ, מאז שתקופת המבחנים נגמרה, הייתה לנו באמת מטרה אחת, להגיע לפתיחת שנת הלימודים תשפ"א בוודאות מקסימלית לכל הסטודנטים בישראל. ראינו מה קרה גם במערכת החינוך הטרום אקדמית, ולנו הייתה משימה באמת שלא משנה מה יהיה התרחיש, אם יהיה סגר מלא, אם יהיה סגר חלקי, תו סגול, שתהיה ודאות כבר בשלב הזה, ואני שמח להגיד שאנחנו קרובים. היום בוועדת החינוך אני מקווה שנוכל לתת באמת בשורה לכל סטודנט, שלא משנה גם אם הוא לומד בפקולטה כזאת או אחרת או בקמפוס כזה, שלכולם תהיה פתרון של למידה מרחוק, ואני חושב שאנחנו ממש בדרך לשם. שנת הלימודים האקדמית תשפ"א תיפתח בלמידה מרחוק? כן, המודלים שחלק גדול מהקמפוסים צועדים אליו, זה נקרא מודל היברידי. שזה מודל בעצם מתקדם, זה לקוח גם מעוד מקומות שקרו בחול ובחלק מהקמפוסים בארץ. זה למידה שעדיין יהיה חלק מהסטודנטים שיוכלו ללמוד באופן פיזי בתוך הקמפוס, אבל עדיין זה ישודר בזום, מרחוק, לסטודנטים שלא יוכלו להגיע. למשל, אם אתה זוכר, אז בתקופת המבחנים היה לנו בעיה עם הסטודנטים שנמצאים בבידוד, בקבוצות סיכון, או אפילו בתקופה הזאת הם לא גרים קרוב לקמפוס והם חזרו לגור עם ההורים ולא היה פתרונות לכולם. עכשיו אנחנו רצינו לנקות את כל הבעיות האלה, ושלכל סטודנט הוא יוכל להיות או מהבית, או אם יש מסלולים שמחייבים למידה פיזית, יהיה מהכיתה, אבל עם אלטרנטיבית, כן. עם אלטרנטיבה מקבילה. אז שלומי, קודם כל, יש כבר תאריך יעד לפתיחת שנת הלימודים? זאת אומרת, גם כשהיא וירטואלית ולא, אתה יודע, פרונטלית בתוך המוסדות האקדמיים? כן, אז שנת הלימודים, ממש אחרי סוכות, יש מוסדות שכבר התחילו עכשיו, סמסטר קיץ, אבל הרוב הגדול מתחילים ב-18, ממש לאוקטובר, לאחר החגים. זה ממש כמה ימים אחרי הסגר, אבל שוב, אנחנו, מבחינת ההנהגת סטודנטים הארצית וגם המקומית, נערכנו שגם אם הסגר ימשיך, יהיה חלופות ולמידה מרחוק. אגב, סטודנט שלומד או שיצטרך ללמוד תקופה מסוימת באמצעות הזום, השכר לימוד שלו נשאר אותו שכר לימוד? אתה יודע, או שיש איזושהי התחשבות שבסוף הכל מבוצע ככה באופן וירטואלי באמצעות הזום והרשתות החברתיות? אז נכון לעכשיו, שכר הלימוד בכל המוסדות נשאר כמו שהוא, וזה דרך אגב גם קדימון אולי לוועדה שקורית שבוע הבא בנושא הכלכלי, היום זה הציר האקדמי, אבל אי אפשר שלא להתייחס לזה. בדיוק אתמול, יובל, פרסמו משירות התעסוקה שמעל 50% מהמובטלים, עוד לפני הסגר, זה צעירים, ועשרות אלפים מהם זה סטודנטים. ולכן, האתגר שלנו שאנחנו מציבים, לא רק בגלל הזום, צריך לדבר על הפחתה של השכר לימוד ולייצר מערכי סיוע, זה בגלל המצב הכלכלי של הסטודנטים, המצב הקשה. חלק מהסטודנטים לא רוצים לגור בבתים בתקופה הזאת ולחזור להורים. זה לא רק מכורח הסגר, זה מכורח המצב הכלכלי, שעוד, שוב, אנחנו סוחבים את זה חצי שנה, אנחנו היינו הראשונים שפוטרו בגל הראשון, ועכשיו שהסגר מתרחב, עשרות אלפי סטודנטים ימשיכו להיות בשוק, להיכנס למעגל האבטלה, והחשש הכי גדול שלנו, ועל זה בדיוק נדבר שבוע הבא גם במשכן, זה כמה סטודנטים לא הולכים לשרוד את המערכה. אמנם יש נתון יפה של עלייה בהרשמה. מה זה לא, מה הכוונה לא הולכים לשרוד את המערכה? מה, לנשור בתקופת שנת הלימודים? להפסיק את הלימודים שלהם? חד משמעי. כמה סטודנטים כאלה מדובר? אז כרגע אנחנו לא יודעים, כי זה נתון. מה הערכות שלכם? אני אומר, זה בדיוק המספר שהיום אני, בוועדת החינוך, הולך לשאול את כל ראשי המוסדות. עדיין לא קיבלנו את הערכות מהם כמה סטודנטים לא הולכים להמשיך. יש נתון מעודד שזה העלייה בהרשמה.
אבל צריך רגע להבין שזה בסוף קבוצות צעירים שלא הלכו לטיול הגדול ונשארו בבית ויש להם יכולת לעשות את המהלך האקדמי. אבל יש קבוצות שהן בתוך האקדמיה, למשל ניקח את המוסדות הלא מתוקצבים, שלומדים שם בשנה אחת משלמים בממוצע 30,000 שקל. בשנה אחת, תדמיין תואר שלהם, הוצאות מחיה, מזון, דיור, הכל. הערכה שלנו שעשרות אלפי סטודנטים יהיו פה בסכנת נשירה ממשית. עשרות אלפים. לתחושתנו, כן. יש ועדת החינוך היום, הכנסת, אתה באת לכאן להשתתף בדיון, אתה יכול למצוא איזושהי אוזן קשבת, רם שפע הוא בסך הכל, אתה יודע, יושב ראש הוועדה, הוא מאוד קרוב לנושאים האלה. השאלה אם אתם יכולים למצוא פתרונות ומזור בוועדת החינוך. אז אני חייב להגיד שבכנסת אנחנו כן שומעים אוזן קשבת, במיוחד כמובן יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת רם שפע, שהוא מגיע מאצלנו, מעולם הסטודנטים. הבעיה, יובל, זה לא, לצערנו לא הכנסת, זאת הממשלה. כרגע ממשלת ישראל נמצאת במעין כאילו היא תומנת את הראש שלה בחול, בכל מה שקשור לסוגיה של הבטלה של הצעירים. הם חושבים, יהיה בסדר, גם אמרו לנו את זה בגל הראשון, שהיינו במאבק, יצאנו לרחובות, נאבקנו על חבילות סיוע, אמרו לנו, אל תדאגו, בקיץ תחזרו לעבוד. הגענו לקיץ, זה לא קורה, בחורף זה לא יקרה, ופשוט מה שיקרה זה שהדבר הראשון שסטודנט יוותר עליו, זה הוא לא יוותר על אוכל, הוא לא יוותר על דיור, הוא יוותר על לימודים, וזה לפי דעתנו פגיעה לא רק בעתיד של הסטודנט, זה פגיעה בעתיד כן. של המשק. אז נסיים באמת עם הנתון, או לפחות לא נתון, איזושהי הערכה פסימית שלך, על כך שעשרות אלפי סטודנטים עלולים לנשור משנת הלימודים שלהם בעקבות המצוקות הכלכליות, שהן חלקן כמובן נובעות ממגפת הקורונה. שלומי יחיאב, יושב ראש התאחדות הסטודנטים הארצית, תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה. טוב, אנחנו רוצים להמשיך עם הנושאים הבאים שלנו כאן על סדר היום במשכן, בואו נראה. מיד, כן, אז הנה, בשעה 9:30, ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, מדיניות רשות האוכלוסין בנתיב לעלייה לישראל. בשעה 9:30, הוועדה מיוחדת למאבק בנגעי הסמים והאלכוהול, הגנה על בני נוער וילדים מנזקי האישון בתקופת הקורונה. גם בנושא הזה נרחיב עם חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש בהמשך. בשעה 9:30, הוועדה מיוחדת לזכויות הילד, ספרות ילדים בערבית, ישיבה לזכר דוקטור חנן ג'רייסי קרקבי. ובואו נראה, בשעה 10, ועדת הפנים והגנת הסביבה, הזיהומים בנחל אלכסנדר והערכות לעונת המסיק. בשעה 10, באותה שעה, ועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, סקירת תקציב התוכנית למניעת אלימות במשפחה ומעקב. ובשעה 10:30, ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, המשך דיון על היעדר תקנים לרופאים מתמחים עולים. טוב. טוב, עכשיו אנחנו רוצים להמשיך בנושא הבא שלנו ולדון לגבי, ולדבר על הדיון בוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית. תכף נראה את זה וכאן, ולהגיד בוקר טוב לעורך דין רידה ג'אבר, מנהל מרכז אמן, המרכז הערבי לחברה בטוחה. בוקר מצוין. שלום, בוקר טוב לך עורך דין רידה ג'אבר. אז קודם כל, אני מבין שאתה בדרכך לדיון בוועדת הכנסת? לא, אני אשתתף בזום, אבל יש דיון גם של החברה האזרחית הערבית אחרי הדיון בכנסת בנושא הזה של אלימות ופשיעה בחברה הערבית. אני גם אשתתף בזה וגם אשתתף בזה. אז בוא תספר לנו באמת מה צפוי לקרות בדיון הזה ובעצם מה הסיבה שכינסתם את הוועדה בעניין הזה. לא, הוועדה היא כבר מספר בישיבות שהיא לוקחת נושא ועושה דיון עומק בחסמים בקשר לטיפול בנושא של אלימות ופשיעה. הנושא של עבריינות מאורגנת בתוך החברה הערבית וגם עניין של שוק שחור הם הדברים העיקריים בנושא של טיפול בפשיעה באלימות, הם המוגלה האמיתית בתוך הסיפור הזה, ולכן דיון מול המשטרה, מול משרד לביטחון פנים, מול רשויות אחרות של המדינה, למשל מס הכנסה, כל העניין של המיסוי או אכיפה כלכלית, כל הנושא הזה יש לו השפעה קריטית על הנושא, ולכן הדיון היום הוא אחד הדיונים החשובים ביותר, לדעתי, שמקיימת הוועדה בראשות חבר הכנסת מנסור עבאס, ובכלל הכנסת שמקיימת דיון. כן. אתה יודע, עורך דין רידה ג'אבר, קודם כל אנחנו רק נגיד,
אני פה אפילו באופן אישי יכול להעיד על זה, שאנחנו פה בתוכנית מתעסקים בזה הרבה. זאת אומרת, אנחנו באמת, בכל מה שקשור לוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית, אנחנו כל פעם מעלים עורכים נוספים ושמים ככה דגשים על, על נושאים שנידונים בוועדה. בוא תיתן לנו באמת את הקישור. זה אני חייב להגיב לך, אני חייב להגיב לך על העניין הזה. אני חושב שאתם עושים עבודה מצוינת, ואני לא כל כך... אני לא מאלה שנותנים קרדיטים לתקשורת בנושאים okay. של החברה הערבית. אתה אומר, אם אתה כבר נותן קרדיט, אז בכלל אנחנו צריכים להיות מאושרים הבוקר הזה. לא, כי זה סיפור מאוד חשוב. אתם כמעט כל דיון שמקיים את הוועדה בנושא של אלימות ופשיעה, שהוא לא נושא, אתה יודע, הוא לא נושא שכל כך מעניין את החברה הישראלית בכללותה, הוא נושא קריטי בשביל החברה הערבית, אבל אתם okay. מקיימים דיונים... בתקשורת על זה, שזה נקודת אור טובה, ותודה לכם. טוב, אז אנחנו באמת, כמו שאמרתי לך, באמת מתעסקים בזה. בוא תן לנו, יש לך באמת נתונים, או מה אתה יכול לספר לנו על הקשר בין השוק האפור לפשיעה בחברה הערבית? כמה באמת דומיננטי הוא השוק האפור? אני רוצה להרחיב את העניין משוק אפור לעניין של כלכלת פשיעה. אוקיי. זה העניין הוא יותר רחב מאשר שוק האפור. השוק האפור הוא ערוץ מאוד חשוב בנושא הזה, אבל יש פה התפתחה לאורך השנים, ובמיוחד בשנים האחרונות, כלכלה עבריינית, כלכלה שגם נכנסת לחיים, למסלול הנורמטיבי הרגיל של כלכלה ערבית. עבריינים השתלטו דרך השלטון המקומי, על ענייני מכרזים, בעסקים לגיטימיים, אם יש להם יד ורגל בנושאים האלה, זה גם מתחזק אותם כלכלית, והם היום נמצאים כתמנון כלכלי מאוד משמעותי, והם יכולים לקבוע לחברה הערבית גם מהלכים חברתיים, כלכליים, פוליטיים, בצורה של איומים, סחיטה ודברים כאלה. ולכן העניין הוא מעבר לשוק האפור, זה התרחב בגלל שהמדינה בעצם עצמה עיניים מהכלכלה הזאת, מההתפתחות בדבר הזה, ולכן יש פה התעצמות אדירה של ארגוני פשיעה, גם מבחינה כלכלית. אבל אתה אומר, עורך דין ג'אבר, שהפשיעה הכלכלית הזאת היא מאפיינת יותר את המגזר הערבי? לא, אני לא אומר שהיא מאפיינת רק את החברה הערבית. לא רק, יותר... לא, בחברה הערבית היא מתחילה ארגוני פשיעה בחברה היהודית קיבלו מכה רצינית בשנים האחרונות. המשטרה, כל העניין הכלכלי נפגע, המשטרה עשתה פעילות, כל האכיפה הכלכלית עשתה פעילות מאוד רצינית בארגוני הפשיעה היהודיים, ביישובים היהודיים. והוואקום הזה בעצם נכנסו אליו ארגוני פשיעה מהחברה הערבית, והכלכלה העבריינית שלהם פרחה והיא פורחת. כן. יש לזה השלכות על גם הפעילות העבריינית שלהם בתוך החברה הערבית, והיא התעצמה בשנים האחרונות בצורה לדעתי תמנונית וגם מדאיגה, ועדיין, וזאת הביקורת כלפי הממשלה, כלפי המשטרה וכלפי ארגונים שיטוריים, כלכליים אחרים בתוך הממשלה, שלא עושים די, בעצם לא עושים כלום בנושא הזה, וזה ערוץ שצריך לטפל בו בצורה כירורגית, לא לטפל בו בצורת הצרות, לא להגיד ארגוני פשיעה צריך לטפל בהם וכלכלה עבריינית צריך לטפל. צריך לעשות מעשה של כירורגיה בסיפור הזה. ארגוני הפשיעה ידועים, אנשים מכירים את הפעילות הזאת בכל כפר, בכל עיר ערבית, אנשים ידועים, מכירים את הכלכלה הזאת, אפשר לטבל בה ואפשר לטבל בה במהירות, כן. יותר מאשר שמדמיינים את זה. אני רוצה לשאול אותך, באמת ציינת, גילית המעורבות בעניין הזה של הוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית, עורך דין ג'אבר, אתה יכול להגיד לנו כמה הדיונים האלה אפקטיביים, כמה הם עוזרים, כמה אתם מקבלים תשומת לב, יש באמת שינוי? שמע, אנחנו לימודי ניסיון, אנחנו יודעים שהפעילות בכנסת היא לא פעילות שיכולה להניב תוצאות מיידיות, אבל זה חלק מהמערך שהחברה הערבית מפעילה, לחצים שהיא מפעילה. הוועדה הזאת יש לה אפקט מסוים, לפחות מבחינת הממשלה, אנחנו יכולים לתשאל את הממשלה, לשאול את שאלות, לדלות נתונים שאנחנו בדרך הרגילה לא יכולים לקבל אותם ממשרדי ממשלה. יש איזשהו סוג של מידור בנושא של מידע. בוועדה יש לנו יכולת
מסוימת, אמנם מוגבלת, אבל עדיין יש יכולת כזאת להביא מידע, לאתגר את מערכות השלטון, ולחשוב בצורה יותר שיתופית עם מערכות השלטון, איך אנחנו כן. ביחד עושים משהו. אנחנו באים לסיפור הזה עם ידיים, ואני אומר את זה בכנות, אנחנו באים עם, לנושא הזה כדי להשפיע, כדי לשנות המציאות, לא רק לדבר ולהיות ביקורתיים בלבד, אנחנו מאוד ביקורתיים, אבל הביקורת היא למען שינוי המציאות, היא לא למען רק טיפול טוב, פוליטי. טוב, מעניין, כן. מעניין לשמוע עורך דין רידה ג'אבר, מנהל מרכז אמן, המרכז הערבי לחברה. שוב, אני אומר את זה פעם השנייה, אתם עושים עבודה מצוינת בנושא הזה, ואני חושב ש... תודה רבה לך. את הנושא כן. בצורה כזאת, היא גם אפיק שאנחנו רוצים להמשיך פה. תודה רבה לך ובהצלחה. טוב. תודה. בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים להמשיך ולומר בוקר טוב לחברת הכנסת מיכל קוטלר וון, שיושב ראש הוועדה להתמודדות עם הסמים ואלכוהול. בוקר טוב לך, מיכל. בוקר טוב. טוב, יש היום דיון בכנסת, בוועדה שאת עומדת בראשה. הנושא הוא הגנה על בני נוער מנזקי האישון בזמן הקורונה. אני יכול להגיד לך באמת שלפני שבוע עשינו את זה גם על נושא הסמים וההתמכרויות בכלל בקרב בני נוער והשפעת הקורונה על כך. אז קודם כל בואי תספר לנו מה אמור להיות היום בוועדה שבראשה את עומדת. אז מאוד חשוב להבין שלצד המשבר הבריאותי והכלכלי שאנחנו חווים, ישנו משבר חברתי מאוד גדול של החברה הישראלית. וכך אנחנו רואים גם עלייה מאוד גדולה בצריכה של כל מיני חומרים מסוכנים, ביניהם גם האישון. אנחנו יודעים שחברות הטבק היום פרצות בחוק, על מנת באמת מה שאנחנו רואים, עלייה מאוד מדהיגה של אישון בקרב בני נוער, ובצל הקורונה אני אומר שכל השימוש בנרגילות ובסיגריות אלקטרוניות מגדיל משמעותית את הסיכוי גם לחלות בקורונה. מה הפרצה היום שאת מתארת שיש בחוק, או שחברות הטבק והסיגריות מנצלות כדי למכור באמת, או כדי שמוצרי של סיגריות וטבק יגיעו היום לבני נוער? ישנן פרצות שונות שמתקשרות לדרך שצורכים את הניקוטין, מה שנקרא עידוי שלא נכלל במסגרת ההבנה שלנו, ולזה צריך בהחלט לתת את הדעת, ועוד כל מיני פרצות. אני כן רוצה לומר שמה שמדאיג במיוחד זה גם חוסר המודעות בקרב ההורים לילדים צעירים ובני הנוער, שאנחנו יודעים היום יותר מתמיד בצורה מדעית שהסיכוי להתמכרות הולך וגדל עד גיל 25. זאת אומרת, ככל שבני נוער מתחילים לעשן סיגריות, ניקוטין, לצרוך ניקוטין בגילאים צעירים יותר. מה זה גילאים צעירים? על מה אנחנו מדברים בעצם גילאים צעירים? 12-13? אנחנו מדברים גם על 12-13, לצערי גם על יותר צעירים, ובטח ובטח 12-13, 14-15 כבר הפך להיות לגיל שהצריכה, אנחנו יודעים, מתחילה בניקוטין. ואני אומר שוב, הסיכוי היום שבן או בת נוער שמתחילים לעשן בגילאים הללו, יתמכר, והנושא של ההתמכרויות שעליו הוועדה שמה את הדגש מתחילת דרכה, הסיכוי להתמכרות הולך וגדל ככל שהגיל צעיר יותר, ועד גיל 25 כל עוד המוח ממשיך להתפתח, כך מעידים כל המחקרים, ולכן החשיבות של העלאת המודעות גם בקרב ההורים כדי להגן על ילדים קטינים, שאגב, העובדה שילדים קטינים רואים אחים והורים מעשנים, גם הופכת את הנורמליזציה של האישון למשהו שבסופו של דבר אנחנו יודעים מחקרית שאותם ילדים גם בעצמם מעשנים. אגב, איך הקורונה השפיעה על זה? אני מניח שמה, בגלל שהילדים לא הייתה למסגרת חינוכית, הסתובבו יותר בחוץ, היה להם משעמם. אז כמו שאמרתי, בקרב בני הנוער אנחנו יודעים שהקורונה הביאה לעלייה מאוד מדהיגה באישון, באישון של נרגילות, באישון של כל הסיגריות האלקטרוניות, וכפי שאמרת, כל תרבות הפנאי השתנתה, היא הרבה פחות מוגנת, היא הרבה פחות מוסדרת. בני הנוער מוצאים מפלטים, דיברנו על כך גם בשבוע שעבר, בהקשרים אחרים של מסיבות הטבע וכולי, מוצאים מפלטים שאינם יכולים לענות על הקריטריונים, כפי שאנחנו מגדירים אותם בהכרח לשמור על בריאות הציבור, אבל בני הנוער עדיין ברחובות. ואני אומר עוד דבר, אם התחלתי במשבר החברתי, אני חושבת שבני הנוער משקפים את המשבר החברתי שחווה החברה הישראלית ביתר סט. בכל מקרה זה הוא גיל שהדברים בו הוא הרבה יותר קיצוניים. אם נחשוב על הלחץ שבני הנוער חווים גם בבתים, וגם כפי שאמרת, בהיעדר מסגרות מסודרות,
יש על כך השלכה מאוד מאוד חריפה, ועל כן אנחנו צריכים לתת את הדעת דווקא בתקופה הזאת, בצל הקורונה, לנושאים כן. הללו. אגב, מיכל, יש לך נתונים לגבי כמה הייתה עלייה של צריכת בני נוער במוצרי אלכוהול, טבק, או בכלל במה שהוועדה שלך מתעסקת? אני אומר שיש נתונים ספורדיים, חלק מהאתגר של הוועדה, ועל כך היא שמה גם את הדגש, יש נתונים של עלייה מדהיגה, מגורמים שונים, כל אחד מתחומו, כל משרד בתחום טיפולו. מדובר בעלייה של עשרות אחוזים. נתון אחד מאוגד ומאוחד על ידי גורם אחד, זה חלק מהדברים שהוועדה שמה עליהם דגש, זה שחייבת להיות איזושהי מערכת שמתכללת את כל האירוע הזה, על מנת שיהיו לנו נתונים מסודרים בכל אחד מהחומרים הממכרים שאנחנו רואים בהם את הסיכון להתמכרות, גם בתקופה הזו, ואני אומר שזה חלק מההזדמנות שלצד המשבר. אנחנו חווים את העלייה הזאת, אנחנו רואים את הפרצות כפי שדיברנו עליהם בחוקים, וזה גם הזמן לתקן אותם לא רק לטווח הקצר בצל משבר הקורונה, אלא גם לטווח הרחוק, כן. מול כלל האתגרים. טוב, חברת הכנסת מיכל קוטלר רבון, שיושבת ראש הוועדה המיוחדת למאבק בנגע הסמים ואלכוהול בכנסת כחול לבן. אני רק אתקן ברשותך להתמודדות עם הסמים ואלכוהול, כיוון שאנחנו לא במאבק נגד אף אחד, אנחנו מתמודדים אל מול ההכרח לשנות את הסטיגמה ולהחליף פה באמת את הגישה של החברה כולה, כדי שנוכל להתמודד עם האתגרים. כן, תודה רבה לך, להתראות, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים לסיים את התוכנית שלנו עם הצעת חוק של חבר הכנסת עידן רול, מיש עתיד תלם, הוא בעצם הצעת חוק שנשמעת על פניה מאוד הגיונית, לחשוף את הפרוטוקולים של ישיבות הממשלה, ולא להקפיא אותם למשך 30 שנה. בוקר טוב, חבר הכנסת עידן רול. בוקר טוב. אז הצגתי את הדברים נכונה? כן, לגמרי. זה באמת כל כך מתבקש, וזה מוזר אפילו לציבור לגלות שכל אותם פרוטוקולים ונתונים שהונחו בפני הממשלה בקבלת ההחלטות של הקורונה, נשלחו לארכיון המדינה 30 שנה. עכשיו, יובל, אנחנו מדברים על משבר מתגלגל, שההחלטות בו מתקבלות על בסיס יומיומי, ולפעמים שעתי. איפה הפקת הלקחים? איפה היכולת ללמוד מטעויות הגל הראשון? איפה היכולת לתת דין וחשבון לציבור כדי להגדיל את אמון? חבר הכנסת עידן רול? עידן? כן. כן, נותקת לכמה שניות, אז בוא תשלים. אני אומר שהיכולת לספק נתונים ולנמק החלטות של הממשלה, שזו יכולת שתהיה רק אם יראו איזה נתונים הוצגו לממשלה לפני שהתקבלה ההחלטה, רק ככה הממשלה יכולה לשקם את אמון הציבור, להגדיל את הציות ולנצח את הקורונה. עכשיו, אפשר לראות דוגמה מהבוקר. שר החינוך אומר ש-66% מהתלמידים שנדבקו בקורונה, נדבקו בבית. הפרויקטור אומר משהו אחר לגמרי. ומי נשאר בתווך? הורים מבולבלים שצריכים להשאיר את הילדים בבית ולא יכולים לצאת לעבודה, וגם לא בטוחים האם זה בכלל מוצדק, כי אף אחד לא מראה להם נתוני תחלואה מדויקים שמסבירים למה הילדים נשארים בבית. מה שאתה טוען בעצם, או מה שאתה דורש בהצעת החוק, זה לאפשר את פרסומם של הפרוטוקולים של ישיבות הממשלה מתי? לא אחרי 30 שנה כמובן, אז מתי כן? תוך 14 יום. ממש תראה. תוך שבועיים. עכשיו, אתה עושה איזושהי הבחנה, חבר הכנסת עידן רול, בין ישיבות שמתעסקות בעניינים ביטחוניים רגישים, לבין ישיבות ממשלה שמתעסקות בעניינים אזרחיים, כמו הקורונה. כמובן, הצעת החוק מדברת ספציפית על ההתמודדות עם נגיף הקורונה, ומה שאתה מעלה זה גם נקודה חשובה, שחשוב שהמאזינים שלנו יבינו, והצופים, אנחנו לא, הנושא של לגנוז פרוטוקולים ולגנוז החלטות ממשלה ל-30 שנה נועד בדיוק לצרכים ביטחוניים ולצרכים של מדיניות חוץ. זה לא המצב. אנחנו מדברים פה על צרכים בריאותיים וכלכליים, ענייני פנים של המדינה, אין שום סיבה שבעולם להסתיר אותם. אגב, בצורה הכי פשוטה, ממשלה שמאמינה שהיא פועלת נכון ומאמינה שדרך קבלת ההחלטות שלה בקורונה נכונה, זה האינטרס שלה לחשוף את הנתונים ולחזק את אמון הציבור בעבודה שלה. כן. אגב, אתה יודע, זה קצת מגוחך ומצחיק, כי הרי אחרי כל ישיבת ממשלה אנחנו כבר מקבלים את ההדלפות ככה, כמעט בסטנוגרמות שלמות, על הריבים והוויכוחים והעמדות של כל אחד ואחד, אז אתה יודע, זה
זה קצת, קצת מוזר שאת הפרוטוקול הרשמי אסור לפרסם, אבל את ההדלפות כן. וזה בדיוק ככה, וזו גם התשובה לאלה שיגידו, כן, אבל זה מקשה לעבודת הממשלה, אם ידעו מה כל אחד אמר בישיבה. אבל אתם כל הזמן תורכים לרוץ לתקשורת, להדליף ולתדרך, אז בואו פשוט נחשוף את הפרוטוקולים. חשוב לציין, הכנסת עובדת בשקיפות מלאה. הכנסת מקבלת החלטות בוועדות, יש שקיפות מלאה, הכל משודר באתר הכנסת, יש פרוטוקול מדויק, אני לא מוצא שום סיבה למה הממשלה לא יכולה לנמק את ההחלטות שלה, אנחנו רואים כמה דברים מוזרים. אגב, קוראים. ממש במשפט, אתה פנית לפני שהגשת את הצעת החוק, נגיד למזכירות הממשלה, לממשלה עצמה, כדי לבחון למה לא משחררים את הפרוטוקולים האלה? יש עתירה של התנועה לחופש המידע, שבנושא הזה, אחרי שהיו כבר פניות והם נדחו, ובדיוק מנימוקים, אם אני לא טועה, זה כבר עבר מספר חודשים, הנימוקים היו בדיוק שאי אפשר לחשוף, זה פוגע בעבודת הממשלה, ביטחון המדינה וכו'. אני שוב אומר, יש פה רצף החלטות תמוהות שאין בהן שכל okay. ישר, והציבור אומר שהם לא מצליחים להבין אותם, הממשלה חייבת, במקום להפנות אצבע מאשימה לציות הציבור, לרתום את הציבור, לתת לו תשובות. חבר הכנסת עידן רול, יש עתיד תלם, תודה רבה, בוקר טוב. תודה ובוקר טוב. טוב, אנחנו סיימנו את היום במשכן. רק נעדכן אתכם שהממשלה אישרה את המלצת ועדת השרים. אכן, הלימודים יופסקו ממחר בבוקר. כלומר, היום זה יום הלימודים האחרון שלכם. אז אנחנו רוצים להגיד לכם שיהיה לכם יום טוב, בריאות שלמה וגם שנה טובה. נקדים ביומיים לכל עם ישראל, להתראות.